אני יכולה להגיד לך שאני רואה קצין בצבא שבהמנון התקווה הוא מצדיע, אני יכולה לפקוט מזה. מרגש. אני יכולה להתעלף. נכון, זה מרגש. כשאני רואה שזה הבן שלי, אז בכלל אני שופכת לאוויר. הצבא זה מרגש אותי. יום העצמאות ממרטיט אותי. צפירה של חללי מערכות ישראל ממוטט אותי. איזה מדינה עומדת ועוצרת את הרכב שלה באמצע איילון ויוצאת מהאוטו וכולם עומדים דום? לזכור מתים, כן. להצדיק באמצעות זה מתים חדשים, לא. זה ההבדל, זה ההבדל הקטן. הקיום שלה זה צבא הגנה לישראל, הקיום שלה. צבא הגנה לישראל הוא מזמן לא צבא הגנה לשום דבר. הוא צבא שמקיים שלטון צבאי בעיקר, ורוב המשאבים שלו מופנים לגזול חירות, לא להגן. על מנת להגן. להגן זה לשלוח 100 חיילים כדי לשמור על 3 נערים שבקושי גדל להם הזקן על איזה גבעה שהם גזלו מאדמה של פלסטינים. זה להגן. זה לא אדמה של אף אחד. זה אדמה של הפלסטין. מדינה שלמה צריכה לשמוע יהודים מדבר ככה על העם שלו. על העם שלו. וכל פעם שהוא עומד פה ועושה את הזה שלו, את הטקסטים שלו ומוחאים לו כפיים, אני לא מבינה. בגלל זה אני כבר לא בא למקומות האלה. טרור זה הפעלה של כוח על אזרחים על מנת לגרום לאימה. על פי ההגדרה הזאת, אבל אנחנו עושים טרור להגן על האזרחים, אז זה לא טרור. מה קרה בבילעין? למה מתו שם מפגינים? למה רצחו שם מפגינים? בשביל לשמור על גניבה. חד וחלק. פה זה כל כך ברור וצועק לשמיים, כי אפילו בית המשפט של מדינת ישראל קבע שמדובר בגניבה. אוקיי, עדיין המפגינים הפעילו אלימות כלפי כוחות הביטחון וחיילי צה"ל? המפגינים... לא מעניין אותי למה. מי שמפעיל את האלימות ראשון זה צה"ל. באסם אבו רחמה, לפני 1.5 שנתיים, עמד על גבעה, ויש תיעוד מ5 זוויות של האירוע הזה, עמד שם וצעק בחולצה צהובה זוהרת, מרחק של כ-50 מטר מהחיילים, יש פה מישהי שנפגעה, פגעתם בישראלית, מה אתם עושים? וחטף רימון גז בכינון ישיר לחזה ומת. אוקיי, אז בטעות מישהו ירה עליו זה עזרה. לא בטעות, בכינון ישיר. כינון ישיר הוא לא טעות. הוא רצח. זה לא קשור. הם לא רוצחים, כי גם החיילים... מי שירה רימון גז, כינון ישיר, בחזה של באסם אבו רחמה, אבל לא אני קראתי רוצח. ערן, אני מתפלא עליך שאתה מכיר את החבר'ה האלה, ואתה מוכן מה זה מכיר את החבר'ה האלה? מה זה קשור? אבל יש שיחה, אנחנו עושים שיחה תרבותית. ישראל לא מעוניינת בשלום, היא מעוניינת בשטחים. נקודה. וכולנו יודעים את זה. כי שטחים שווה ביטחון. עובדה שציני זה יחזר לא לו. שווה ביטחון, זה שווה שטחים. אריאל היא אצבע שתקועה ככה וחוצה את המדינה הפלסטינית לשתיים. אריאל נבנתה מראש מתוך המחשבה שלא תוכל לקום מדינה פלסטינית. ואומרים, אנחנו רוצים שתקום, למה הם לא מקימים מדינה? אנחנו לא מבינים שבעצם אנחנו תוקעים להם אצבע באמצע המדינה. קוראים לי לחיילי צה"ל, זה טרוריסטים, ואנשים בשביל להיות בסדר עם כולם. לא, אנחנו באמצע דיון. איזה דיון? זה דיון זה? אני לא יכולה שהאוזניים שלי ישמעו דברים כאלה. אז תקומו, תגידו, מה? לא, אנחנו עושים פה דיון. זה לא פחד, אני לא בנה על הריבים האלה, אני ישר בוכה. אבל יש עקרונות כבר, זה לא אני לשטוף כוס. זה כבר עקרונות, זה אנשים שמתו, בשביל שאנחנו נוכל לחיות. חוץ מסחלטנות, יש גם פסיכולוגיה, וזה השמאל מתעלם לחלוטין, שאנחנו לא באים מאותו מקום. אם אני אימא שאני יכולה לשלוח את הילד שלי להתאבד באוטובוס, אצלנו אין כאלה. את אימא ששולחת את הילד שלך לשמור במחסום. להגן על לא להגן. על פי התפיסה שלך להגן, ואני מסביר לך איך זה לא להגן. והאימא ששולחת את הילד שלה להתאבד עושה את זה כי היא תופסת... בשם אללה. כי היא תופסת... אללה אכבר. ואת בשם ישראל. ישראל ההגנה. ואת לא מבינה שאין שום דבר בין מחסום לבין הגנה. שום דבר. חגורת נפץ. עובר לך למחסן עם חגורות רוב המחסומים נמצאים בכלל בין כפרים ערבים ולא בין פלסטין לישראל. אתה יודע את זה. נכון, אבל זו מבחינתנו הדרך הכי טובה. אז זה לא כדי להגן. אם הרבה אנשים יחשבו כמוך, אנחנו מחוקים פה. לא, להפך. אם הרבה אנשים יחשבו כמוני, מדינת ישראל תוכל לשרוד. כרגע מדינת ישראל נמצאת על סף קטסטרופה, ואתם כולכם עם עיניים עצומות. אז יושב כאן שר אחד שיודע את זה, ובכל המדינה הזאת לא יודעים, אין חכמים שיושבים ולומדים ויודעים, ויש להם ידע אולי גם יותר משלך ויותר מעמיק משלך, והם לא חושבים על זה? האינטרסים שלהם אחרים.
מעניין מאוד למה דווקא באקדמיה, במקום שבו אנשים נמצאים מחוץ למשחק האינטרסים של הממשלה, ויש להם זמן לחקור דברים ולהיכנס לעומקם של דברים, רוב האנשים חושבים כמוני. והסיבה המאוד ברורה לזה היא שברגע שאתה נחשף ליותר מידע, ברגע שאתה לוקח נקודת מבט שהיא טיפה יותר אובייקטיבית, אין לך ברירה אלא להיות שמאל. אם לא תתעוררו, מדינת ישראל תקרוס. נתעורר ונחזור ל-67? לא, תתעוררו ותבינו שהדרך היחידה להציל את המדינה הזאת זה להוציא אותה מהסכסוך הזה. והדרך היחידה להוציא אותה מהסכסוך הזה זה להפסיק לרצות עוד ועוד שטחים, עוד ועוד כוח, ולהבין שהכוח האמיתי נמצא בלהפסיק את הלחימה, ולא להמשיך אותה עוד ועוד. הממשלה היחידה שעשתה צעדים לכיוון הזה היא הממשלה של רבין, והסתיימה ברצח. אז להגיד שאנחנו רוצים את זה? אנחנו לא רוצים את זה. כן, מה רצית אסי? ארז, אני חייב להודות שזה מאוד יפה בעיניי, שבפריים טיים של ערוץ 2, בשנת 2012, יש דיון אינטליגנטי על שמאל וימין, שנעשה בין שני גברים משכילים, נעים מאוד, בלא חולצה ורגב.